יכול להסביר לי? תשובות כמובן שאין לאיש הזה, גלי וייסמן שמו, כשהוא מבין שהוא מצולם. אבל כשהוא מתועד במצלמה נסתרת, אין לאיש הזה בעיה להבטיח שהמוצר שהוא מוכר, ששמו סילבר ביוטיק, באתר שנקרא דוקטור סילבר, הוא מוצר שמונע הידבקות בקורונה. כך לפחות אין לו בעיה להתחייב לפני התחקירן שלנו, דור כהן. מזה משאירים בפה 2-3 דקות או אפילו יותר עם נתונים. ואחר כך גולים מתחת לדשון לספידה ישר למחזור אדם. אין בבי לא אומרים, אני רוצה שהם לא... שלא יהיה להם קורונה, תחפים. תוך יומיים, שלושה, זה ייתן להם איזשהו גיבוי יותר חזק. כנראה שאין גבול לציניות וגם לא לחמדנות, כי המוצר הזה עולה הרבה מאוד כסף. וכמה שניים ביחד? 480. אז בוא נגיד אחרי 4-5 ימים, כבר 80%, 90% שהם מחוסנים לגמרי מהקורונה. זה פשוט היחיד שבאמת עורד את כל סוגי המשקפת. וזה רק קצה הקרחון. המוצרים של דוקטור סילבר נמכרים גם בבתי טבע, כמו כאן למשל בראשון לציון. מה אני לוקח בעצם? 3 ליטניאן סי שעומד על ידיך. 3 סילבר ביקשת ממני. זה נגד קורונה. התבקשתי להכין משהו שייתן מענה לחיזוק מערכת החיסון. זאת הבטחה לחיסון מקורונה של מי שקורא לעצמו דוקטור דוד דייני. על הבטחות השווא האלה הוא חטף קנס כספי גדול מאוד, 30,000 שקלים. עוד הבטחה חסרת שחר, מטעה, פוגענית, נצלנית, וגם כאן הרשות לסחר הוגן והגנת הצרכן לא התמהמהה. הקנס 30,000 שקלים. יכול פחות לקלוט את זה. אצל יפה קליין תיעדנו הבטחות שקריות בהקשר של הקורונה, וגם כאן הקנס הגיע במהירות. שוב 30,000 שקלים. אנחנו רואים בזה הטעיה חמורה של ציבור הצרכנים וניצול מצוקה של ציבור הצרכנים, ואנחנו נחושים למצות את הדין עם כל מי שיפרסם משהו שיטעה ציבור הצרכנים. ועצוב שדווקא בשעה הקשה הזאת שהציבור נמצא בה, רוצים, עוסקים את הדרך לנצל את ציבור הצרכנים ולהבטיח הבטחות שאין בהם הרבה. אז זה לא מאושר? לא, משרד הבריאות לא. וזה? גם זה לא. זה רק עניינים פרוצדורליים, תאמין לי, עניינים של זה, זה שום דבר. הפחד הוא שיכול לגרום לאנשים לשלם סכומים גבוהים בעבור הבטחה להגנה, ולכן מדובר בניצול ציני מכוער. למה אתה עושה את זה, גבי? אני לא מוכר שום דבר. למה אתה אומר שהתרופות מרפות קורונה, גבי? אני לא מוכר ולא שום דבר. למה, אבל? אני אעזור את זה. לא יעזור לברוח, גבי וייסמן משווק שקר, הסילבר ישלם, והפעם כבר מדובר בסכום גדול הרבה יותר. הקנס שקיבל היום מהרשות להגנת הצרכן והסחר ההוגן עומד על 180 אלף שקלים. אחת ההוראות החיוב הגבוהות שהטלנו בתקופה הספציפית הזאת כנגד תכשירים למניעה וטיפול בקורונה. סך הכל נכנסו בשבועיים האחרונים כ9 אנשים שונים ששיווקו מוצרים שלכאורה עוזרים, מסייעים, מחסנים, מטפלים, ממש עושים קסמים נגד וירוס הקורונה. אולי דרך הכיס הם ילמדו לא לנצל את המצוקה של כולנו.